דלקת ריאות היא מחלה זיהומית נפוצה, היכולה להופיע בכל הגילאים ומתבטאת בקשיי נשימה, המלווים לרוב בחום, שיעול, כאבי חזה ותסמינים נוספים. הזיהום נגרם בעיקר על ידי חיידקים המצליחים לחדור אל דרכי הנשימה והריאות וגורמים להתפתחות דלקת. בדרך כלל מערכת החיסון של הגוף מצליחה להתגבר על הזיהום, אך במקרים מסוימים ובקרב אוכלוסיות מסוימות עולה הסיכון לסיבוכים קשים. על כך בסרטון הבא. דלקת ריאות הינה מחלה זיהומית נפוצה הנגרמת לרוב על ידי חיידקים ומתבטאת על ידי חום, שיעול, קוצר נשימה ובדרך כלל חולפת ללא פגע עם הטיפול הנכון. דלקת הריאות יכולה לפגוע בכל אחת מאונות הריאה. הריאה בעצם בנויה מיחידות הנקראות אונות, המכילות בתוכן את דרכי הנשימה ונודיות הריאה, אלוויאולים. החיידק מגיע ומתיישב באחד מהאזורים האלה, בין אם באונה אחת, בין אם בשתי אונות. ככל שהוא תופס יותר קטעי אונה או את שתי הריאות יחדיו, בעצם קיים סיכון מוגבר יותר לאי ספיקה נשימתית עד כדי מוות. החיידק השכיח ביותר הינו הפנומוקוקוס. הוא מגיע לריאה דרך מחזור הדם, גורם בעצם לתגובה של הגוף, תגובה דלקתית, תאי הדם הלבנים מנסים להתמודד איתו, וכך מופרש מה שאנחנו קוראים הלכה, הקיח, שסותמת את דרכי האוויר באותו אזור בו מתיישב החיידק. למעט חיידק הפנומוקוקוס, יש חיידקים נוספים, השכיחים יותר בקהילה, כגון הקלמידיה, מיקופלזמה, הפוגעים בריאה ואף בחלקים אחרים של הגוף, ויש גם את המזהמים הוויראליים. בדרך כלל, הגוף מתמודד עם המחלה בצורה כזאת שגורמת לו להרגיש מאוד חלש, חום, כמו שאמרנו קודם, שיעול וקושי נשימה, אבל הוא יכול להתמודד עם המחלה באופן קל יותר כאשר הוא בריא. בין הקבוצות שאותם אנחנו מסמנים כקבוצות המסוכנות להיחשפות או להתפתחות של דלקת ריאות, אנחנו מונים את האנשים שמעל גיל 65, אנשים שיש להם פגיעה במערכת החיסון, כגון מחלות המטו-אונקולוגיות, מחלות של הדם, גידולים, אנשים המקבלים טיפולים המדכאים את מערכת החיסון, אנשים שלקו בזיהומים שפוגעים במערכת החיסון, אנשים שסובלים ממחלות כרוניות כמו סוכרת, מחלת לב, צריכים לקבל טיפול מניעתי על ידי חיסון כנגד דלקת ריאות.